הרב רוצה לומר משהו? בקשר למה שדיברנו, אני רוצה לומר בשבת, היה לי איזו מחשבה ויותר ממחשבה. כלומר, המחשבה הייתה, ולא רק מחשבה, אלא יותר מזה. אני לא יכול להגיד מה יותר מזה. כי זה קשור לדברים עדינים, בעניין שאני לא יכול לדבר עליו כרגע. המחשבה זה לא רק מחשבה, אלא יותר מזה, שכל מה שאמרנו, שזה חמור, שיש עניינים של עבירות בטבריה, ואכן יש אנשים שהם צריכים לתת את הדעת על זה, בא לי מחשבה בשבת שאני הוא האשם בכל זה. כלומר, אני לוקח עליי, אני יודע שהיה לי לא רק מחשבה אלא גילוי, שאני הוא האשם בזה, וזה בגלל, אני יודע, בגלל א' ב' ג' מה שעשיתי, ואכן אני לא חוזר מדבריי הקודמים, אבל אני יודע שהאשמה היא שלי, וזה מה שקיבלתי מסר בשבת, על ידי טלפונים רוחניים די גדולים. מה שאני מבקש מכם, גם תפללו עליי, שאני אציין גם מהאשמה הזאת, אני על כל פנים סובר שאני אשם בזה, אכן כך הוא הדבר, וכוחות משותפים הלוואי שיתוקן הדבר.